אהלן, חברים יקרים ואהובים, אני רוצה לשתף אתכם על משהו ככה קצר, על התהליך שלי אישית, בקטע של הרזיה וכולו. טוב, נעזוב את השיטות הכסחניות, לא עכשיו נדבר על בעד, נגד, מה השיטה הכי טובה, מה מומלץ, מה לא. אישית, כן הייתי ממליץ על איזשהו משהו כביכול ממוצע שאפשר להתמיד פה כל החיים. ועכשיו, באמת זה גם הכי עובד. מדי פעם נגיד לוקחים איזושהי תוכנית כזאת כסח, אפשר לעשות אותו נגיד בין שבועיים לבין נגיד חודש, חודש וחצי, להרפות, ואז באמת לחזור לתוכנית המתמדת. אני הרבה פעמים רואה אנשים בבריכה ומקווה וכל מיני מקומות, אני אומר וואו בוא איך רזית, בן אדם עכשיו באולימפוס, חודשיים, שלושה, ארבעה, נהיה נער בן 16, אחר כך מה קורה? הוא נעצר, אותה תוכנית. ורק הוא גם מתחיל לעלות. עכשיו, מה קורה? פתאום נשבע לו המורל, כי הרבה פעמים משלמים המון מחיר על תוכניות הכסח, נפשי, גופני, וזהו, בוא'נה, לא שווה לי, כל זה לא שווה לי, ופתאום מתחיל גם לעלות יותר. נעזוב את הדברים האחרים שגם העליתי לכם בסרטונים אחרים, מבחינה ביולוגית, פסיכולוגית, פיזיולוגית, כל מה שאתם רוצים. עכשיו, פה אני רוצה יותר דגש על משהו אישית שעברתי, שגם אני בתור כביכול מישהו בא מהתחום, והרבה פעמים גם נאמר עליי שהסנדל הולך יחף, אבל נעזוב את זה כרגע. היה לי תקופה, וואלה, ממש חייל יקי, מנסה, וואו, הכל על השעון, הכל מדויק על הגרם, ווואלה, בסדר, יענו, לא הייתי כל כך מבסוט מהתוצאות. מה שקרה לי עכשיו, דווקא בחודש האחרון חנוכה וכל זה, היה לי מצב שקצת יצאתי מהכלים, גם כתוצאה, כמו שאמרתי, נחלשתי כתוצאה מהאכזבה מהתוצאות שציפיתי להם, וגם בשלב שמולד היו לי הרבה שמחות שירבו שמחות בישראל. עכשיו, פה אוכל פרסי, פה זה, שם זה, פה זה ספינג'ים, פה זה סופגניות שף מיוחדות. וואלה, בינינו באמת, אולי אכלתי פי 4, אולי פי 5, והפלא ופלא רזיתי, גם במשקל וגם בהיקפים. מה שבדקתי, אני תמיד אוהב ככה לעשות תאריך של התבוננות, אפילו הרבה פעמים גם אפשר לכתוב את זה ביומן, ששמרתי על שני דברים, שבאמת שאני בודק ככה במקורות, בספרים ובמומחים, הם מאוד חשובים, אם לא חשובים ביותר. אחד זה משק החלבון, שצריך לאכול ביום 1.5 גרם חלבון לפחות. זאת אומרת, בן אדם שעכשיו שוקל 50 קילו, צריך לאכול 75 גרם חלבון ביום. וטוב לחלק את זה על פני כמה שיותר ארוחות. זאת אומרת, אם מחלקים את זה על פני 3-4 ארוחות, עדיף לחלק את זה, עדיף מאשר לאכול את זה בארוחה 1 או 2. וזה מדהים איך שזה גורם לגוף לא להשמין, כמובן בגדר שאפשר להגדיר, וגם להרזות. זה דבר אחד. עוד פעם, חלבונים, כמות הנכונה, איכות הנכונה ותדירות גדולה, זה אחד. 2, להתפנות, להשתדל לא לאכול לפני שבן אדם, חוץ מכבודכם, לא הולך לנוחיות. זה מאוד חשוב. הרפואה הסינית אומרת, זה כמו שיש לי סיר של צ'ונט על הפלטה או על הגז, ואני בא כל חצי שעה זורק שם גוש של קרח בפנים. אנשים לא יודעים, גם הרמב"ם מדבר על זה המון, כולם, כל אחד חז"ל מביאים את הדוגמאות שלהם, זה כמו גחלים, פתאום עכשיו יש לי גחלים, אני בא זורק שם אפר. לא מבינים כמה זה גרוע לאכול לפני שמתפנים. עכשיו הרבה פעמים בן אדם מרגיש שהוא צריך להתפנות, לפעמים בן אדם צריך להתפנות עכשיו עוד חצי שעה, עוד שעה, אבל עדיין הוא לא הרגיש את ההזקות, והרבה פעמים קורה שפתאום עכשיו חבר בא, נולד לו ילד מחלק פה קורסונים, ועכשיו פתאום הוא בא, עכשיו קידוש, ועכשיו הוא ילך לשירותים לפספס את הקידוש של חב"ד או לא יודע מה, יושבים אוכלים, זה גרוע, השם יעזור. רוב המחלות על חולים של ישראל וחולשות במערכת החיסון זה מזה. לכן בן אדם צריך ללמוד את המערכת שלו. אחד הדברים שבן אדם קובע לעצמו זמנים זה שהוא יודע. אז הוא יודע שעכשיו עוד שעה הוא צריך להגיע לשירותים. אז לא יעמיס על עצמו עכשיו. יחכה או שיזהר את עצמו ללכת לשירותים ואז יישב לאכול. זהו, כל העניינים האלה של האכילה שלא מדויקת. אני לא מדבר עכשיו בן אדם נמצא באיזשהו בין הזמן עם חופש או משהו, 7 ברכות. אבל אם אוכל
היום את ארוחת בוקר ב8, מחר ב9, אתמול ב5 בבוקר, לא יודע, ארוחת צהריים פעם ב12, פעם ב3, פעם אוכל, פעם לא, זה מבלבל את המערכות וזה גרוע. לנסות לקבוע 80% אני אומר לפחות מהזמן והכל, שיהיה קביעות, וכמובן אוקיי, להשאיר את ה-20%, עכשיו פתאום יש יום הולדת, פתאום רוצים ללכת, לא יודע מה, עם איזשהו שמחות, אבל כן לנסות לקבוע קביעות, גם באכילה וגם בשירותים, זה דברים חשובים ועובד. הנה, אני בעצמי, כמה שאני נמצא בתחום, אפשר להגיד שכחתי מזה, כי זה כל כך חמקמק, מצד שני כל כך קסם וכל כך עובד, שהרבה פעמים לצערי, אני לא יודע עדיין איך זה מתחמק כל כך. בהצלחה רבה.